12 שנה הוא מחכה לילדים. אז מה עושים עכשיו? הוא הלך לרב כדורי עליו השלום. חבל על דאבדין. איזה חכמים היו לנו באה, איזה חכמים. גם היום יש לנו ברוך השם, צריך לנצל אותם. צריך לנצל את החכמים שיש לנו בדור. הלך לרב כדורי עליו השלום, הרב יצחק כדורי. הגיע אליו, אמר לו הרב, 12 שנה ילדים, מה עושים? הסתכל עליו הרב, אמר לו הרב, אתה ציערת אלמנה. אני ציערתי אלמנה. הרב, אני כל החיים שלי לא מתורה, איזה ציירתי? אני אפילו לא בעל תשובה, אני לא חוזר בתשובה, אני כל החיים שלי הייתי ספון בבית מדרש. מה אתה מדבר? אני ציירתי אלמנה. אמר לו, כן, אתה ציירת אלמנה. אמר לו, טוב, אני לא זוכר. אמר לו, תיקח רוורס בזיכרון, ולא יודע מה תעשה, תעשה. תבדוק באמת מאיפה זה, מאיפה הגיע הסיפור הזה. זה האברך הזה הלך הביתה, באוטובוס, כל הדרך הוא מתחיל, חושב. מה, איזו אלמנה הוא צייר, איזה פגישה הייתה לו עם אלמנה, אולי זרק מילה לו במקום, אולי. והוא הולך ככה, רוורס אחורה, וחושב, ונסה לזכר, שום דבר לא זוכר. בלילה, הוא אומר לי, אשתו, נזכרתי! הוא אומר, מה נזכרת? מה קרה? אמר לה, אני יודע למה אין להם ילדים. היא אומרת לו, מה היה? הוא אומר לה, כשהם התחתנו, ממש בתחילת הנישואים, אז הוא עבר לגור, באזור מבשרת שם, ליד ירושלים, והיה נוסע כל בוקר באוטובוס לירושלים. האברכים בהפסקה היו חוזרים הביתה. הוא היחיד שהיה נשאר ללמוד. בכולל. למה? עד שהוא יחזור הביתה באוטובוס, ויחזור באוטובוס, כבר הלכה הפסקה. אז מה יש לנסוע? אז היה נשאר ללמוד. עוד שעתיים יושב ללמוד. מחכה שכולם יגיעו. והוא יושב ללמוד. ואז הוא מספר שהייתה איזו אלמנה שהייתה באה לנקות. הייתה מגיעה לנקות. יום אחד היא באה לנקות, היא באה עם שני הילדים שלה. באה עם שני הילדים שלה, בני 3 ו-4 סמוכים. אבא שלה עם מפטר, כשהוא היה ממש, הם היו קטנים, נולדו רק. רק נולדו, ואבא שלהם הלך לעולמו והשאיר אותה לגדל את שני הילדים האלו. עכשיו, הם היו בבית, לא היה להם לימודים, לא היה גנים. לקחה אותם איתה, לעבודה, יודעת, בדרך כלל אין אף אחד שם. לקחה אותם, היא רואה את האברך הזה יושב שם ולומד. אז היא אמרה להם, תהיו בשקט, יש כאן אברך. אבל ילדים זה ילדים. ועשו בלגן, ועשו רעש, והוא עושה, נו, עכשיו היא ביישה, תוך כדי שהיא מנקה, תוך כדי שהיא שוטפת. היא תפסה את הילדים שלה, אמרה להם, מוישי, שוקי, יש פה אברך, אברך שלומד תורה, תהיו בשקט. ואמרנו, ילדים זה ילדים כבר. והמשיכו לעשות רעש. הוא קם אליהם אחרי איזה 20-25 דקות שהוא כבר לא יכל לסבול. תפס אותם בידיים שלהם, אמר להם, חבר'ה, אם אמא שלכם לא מחנכת אתכם, אני אחנך אתכם. ככה יצא לו. תפס אותם, שלח אותם מהבית מדרש. זאת האמא, כאב לה הלב. איזה חינוך, מה חינוך, מה חינוך. היא מגדלת אותם לבד, היא יכולה לחנך אותם, מה החינוך, מה. הוא נזכר בדבר הזה, אמר, יו. עכשיו, הוא כבר לא לומד שם בבית מדרש, והוא לא מכיר אותה, והוא לא יודע, אין לו קשר אליה. זה היה, החליק ברחבה, כמו שאומרים, זה טעות שלא עושים, דקה 90. אבל הפדיחה הזאת, יוני, מה קרה? 12 שנה היינו ילדים. הוא הבין שבכל מחיר, הוא צריך לתפוס את האלמנה הזאת. הוא נסע לבית מדרש, והגיע לשם ושאל עם האלמנה, אמרו לו, כן, ידיים מנקה פה. אז הוא חיכה ככה בשקט להפסקה, והגיע האלמנה ונפל לרגליה, התחיל לבכות. אמר לה, תקשיבי, אני מעולם לא דיברתי בצורה שדיברתי באותם, לא יודע מה עבר עליי. אמר לה, אני מתנצל, אני מצטער, אני מתחנן בפנייך, תמחלי לי. אמרה לו, מה? אני לא הקפדתי עליך מעולם. אמר לה, את זוכרת? אמר לו, בטח שאני זוכרת. אבל אני מעולם לא הקפדתי עליך. אני רק אמרתי דבר אחד. שמה? אני באותו רגע בירכתי אותך שלא יהיה לך צער גידול בנים. ואני התכוונתי לזה, אני לא התכוונתי שלא יהיו לך ילדים, חס ושלום. אני התכוונתי שלא יהיה לך צער גידול בנים. אני לא קיללתי, אני בירכתי, באמת. אני בירכתי. וואי. הוא אמר לה, עכשיו אני מבין. אמר לה, אז אין לי צער גידול בנים, יש לי צער יותר מזה. אמר לה, אני מתחנן, תגידי מחול, ותברכי אותי שנזכה לילדים. היא בירכה אותו, וזכה לילדים. אנחנו רואים לפעמים כמה אנחנו צריכים להיזהר
להיזהר, להיזהר ברגישות, ברגישות, כלפי הקדוש ברוך הוא, בכל דור שולח, לפי הדור שולח צדיקים, לפי כל דור, יש דורות שזכאים יותר, יש דורות שזכאים פחות. יש לך כאן את הרב עדי, השם ישמור אותו, תלך תשאל אותו, הוא יעזור לך. על כל פנים, צריכים לדעת, רבותיי, אני רוצה, אומרת לנו התורה, שיעקב אבינו יוצא מבאר שבע, איפה הוא הולך, לאיפה הוא הולך, מה קרה לו? הוא בורח. ממי הוא בורח? עשיו. יעקב מתחזה לעשיו, לוקח את הברכה, עזבו אתכם שעשיו מכר לו את זה, כן? מכר לו את הברכה. אבל, מה עשיו אומר בליבו? יקרבו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחי. עשיו מתנהג כמו מאפיונר. למה? יש, אתם מכירים את המושג הזה, כלב נובח, לא נושך? פינצ'ר, ראיתם פעם פינצ'ר? הולך ארבע צעדים אחורה. הולך עוד חמש. בוא נראה אותך. בוא, תהיה גבר. אין, פינצ'ר לא רציני. נכון או לא? אבל תראה, אמסטף. חבר'ה, מי שרוצה לתקוף, הוא ישר מזנק. אין אצלו משחקים. עשיו לא עושה רעש. עשיו, הכל בשושו. ויומר בליבו. עשיו מדבר הכל בלב, לא מספר לכל השכונה, חבר'ה, אני תופס את אחי, אני עושה ממנו נקבים, חלולים, אין מילים כאלה. למה? עשיו, כשאדם רוצה לבצע, אז הוא צריך לשמור על שקט. ויוגד לרבקה את דברי עשיו בנה. אם עשיו שמר את זה בלב, איך המידע הזה דלף והגיע לרבקה? מה אתם אומרים? אומר רש"י, ברוח הקודש. ואז מה קורה? באה רבקה ליצחק, קצתי בחיי, אם לוקח יעקב. אומרת רבקה, הנה, ותאמר רבקה ליצחק, קצתי בחיי מפני בנות חטא, אם לוקח יעקב אישה מבנות חטא, כאלה מבנות הארץ, למה לי חיים? שמעתם? מה זה התרגיל הזה, רבקה? תבואי ליצחק, תגידי לו, תקשיב, בעלי היקר והדגול, גילו לי מן השמיים שיש כאן סכסוך של אחים. עשיו רוצה להתנקש בחייו של יעקב, אח שלו. ומה שהוא רוצה לעשות, זה על מנת לפצוע או על מנת להרוג? מה אתם אומרים? על מנת להרוג. רבי חיים, אתה מבין, אני? אז למה היא לא אומרת לו את הדברים? כהווייתן, למה כל החרקש הזאת? למה? שמשון, תגידי לו דוגרי בפנים. אלא מה היא יודעת? מה רבקה מבינה? רבקה מבינה שאם אני אבוא ליצחק בעלי, שהיה מוכן שיעקדו אותו, היה מוכן שיקשרו אותו וישחטו אותו לשם שמיים, אז מה היה קורה לו? מה? לך גילו ולי לא גילו? וואי, כנראה אני לא בסדר. אמרה, תחלש דעתו של יצחק, בעלי היקר והדגול, לכן אמרה רבקה, אני לא אצער אותו. אתם שומעים מה זה? איזה דקויות? מה היה קורה? מה היה קורה, גיא? מה היה קורה אם היה... היה איזה, איך אומרים, נבואה מתגלה לך בלילה. בורא עולם היה מדבר איתך, וידבר השם אל גיא למור. ויאמר לו גיא, הנני, בבוקר יש לו ארבעה. מה היה קורה? אתה מתעורר בבוקר, אשתך רואה אותך, ואתה מה אומר לה? איך את מעיזה לשבת כשבעלך עומד? את יודעת מי נמצא כאן? את יודעת מי נמצא בדור הזה? אני לא יודע אם מותר לי להתגלות. אני לא יודע אם אני... מה היה קורה לנו? השמשון, אם היה מתגלה אלינו, פתאום אליהו נביא, תופס אותנו לאיזו שיחה בצד. שמשון, בוא רגע. אני אליהו. מה אתה אומר? רבקה אימנו שותקת. אלו לך 500 שקל במשכורת, אתה כבר עושה רעש. אמא, אל תשאלי כמה הבן שלך מוצלח. מכל המפעל, במי בחרו?
אבל רבקה מבינה, רבקה מבינה שזה יכול לפגוע במישהו. לפעמים אדם לא שם לב, טיפה טקט. כמה זה מסוכן לצער? גמרא מספרת על רב רחומי, שהיה הולך במשך שנה שלמה, היה הולך ללמוד תורה בבית מדרש. איזו אישה צדיקה הייתה לו. לך ללמוד בעלי, אני מאחוריך. יש אחד מגיע כאן למושב, מגיע לשיעור, אחרי 3 דקות כבר טלפון, אחרי 4 דקות שהוא לא נגבר כבר הודעה בוואטסאפ, איפה אתה? מה איפה אני? אני בשיעור תורה, רק הלכתי שנייה אחת, מה? תאמין? קשה לה, היא בבית עם הילדים וזה, מבינים אותה, קשה לה. אבל מה זה אישה כזאת שאומרת לבעלה, לך תלמד תורה שנה שלמה? אתה מבין מה זה? זה איפה זה? לא, אין בדור הזה, זה לא... אני לא אומר שצריך גם, זה דור אחר לגמרי, אבל תבינו, אבל תבינו, נכון, ברור. תשלח אותה לשנה, היום אם היא תשלח אותו שנה, היא תגיד לו תעשה טובה תשאר שם, כן, אל תחזור בכלל. אבל היא שולחת אותו לשנה ללמוד תורה, והוא חוזר פעם אחת בשנה, מתי? ביום כיפור, ערב יום כיפור מגיע, יושב איתה, עושה איתה סעודה מפסקת, ביחד יום כיפור אפשר לדבר גם ככה, תעני דיבור, במוצאי שבת, מוצאי החג, סליחה, מוצאי יום הכיפור, אומר לה, שתהיה שנה טובה. שתחתמי. שתחתמי לחיים טובים מול שלום, ונדבר שנה הבאה בעזרת השם. אין טלפונים, אין אס-אמס, אי אפשר לעשות איזה ציוץ, אי אפשר לעשות, אין דה, כלום, שום דבר. ניתוק, ניתוק מוחלט. שומעים מה זה? ניתוק מוחלט. והוא הולך. ומה קרה? שנה אחת הוא התעכב מעט, התעכב מעט, היה שקוע באיזה סוגיה, כנראה מסובכת, היה שקוע, וקצת אחר, ואשתו מחכה בבית, היא אומרת, איפה בעלי? אולי קרה לו איזה משהו. וכן, והיה לה צער, היה לה צער, הוריד הדמעה. אומרת הגמרא, באותה שעה שהוריד הדמעה, נפל עליו קורה מבית המדרש, על הראש, נהרג במקום. אתם שומעים מה זה? מה זה דמעה? כמה צ... הרב יגן עליו השלום, הוא שאל, אני לא מבין, מי הפסיד? היא או הוא? היא הפסידה. הוא בגן עדן, יושב שם, סיים את התיקון שלו, יושב עם רבי שמעון בר יוחאי, עם אדם הראשון, יושב עם כל גדולי העולם, בכל הדורות, בכל הזמנים. מה? השתבח שם הולד מבסוט, יושב על איזה ענן, וכיף, תופס איזה סידור, תופס איזה זה, מבסוט, שמח מהחיים. הצטערה על רגע, עכשיו לא ראה אותו. אבל היא, שהצטערה על היום אחד שהיא רואה אותו בשנה, גם את זה פספסה. אומר הרב יגן עליו השלום, זה מפה נלמד, שאדם פוגע בחבר שלו, אדם פוגע באישה שלו. זה אש. זה אש. ואש שורפת. אש שורפת. אש לא מזהה, התכוונתי לשם שמיים, לא התכוונתי, צריך להיזהר. ציערת יהודי. אני לא מדבר על אלו, שהוא בא עליך, מקפיד, אני מקפיד עליך עכשיו, הוא כאילו עכשיו זה מחלק חלקים לעולם הבא, זה יש לו חלק, זה אין לו חלק, אני לא מדבר על אלה עכשיו. אני מדבר עכשיו על רצינות, על בן אדם רציני, באמת ציירת אותו. באמת ציירת, אתה באמת אשם. אם הוא מצטער סתם כי יש לו איזה בעיה פסיכולוגית, צריך לדבר איתו, לתפוס אותו, לעשות לו איזה טיפול, לעשות לו איזה אשפוז בכפייה, מה אתה רוצה? אני יכול לעשות. אני עשיתי השתדלות, ניסיתי לפייס אותו גם כן, ביקשתי סליחה, ביקשתי מכילה, והוא ממשיך להקפיד וממשיך זה. לא צריך לחשוש לזה. אבל אני מדבר, אדם צייר באמת. אפילו שלא התכוונת, אבל ציירת יהודי. ציירת יהודי, תראה כמה רבקה נזהרת. כמה רבקה נזהרת. כוח של דמעה. מה אתם אומרים? אתם קולטים מה זה? אני אומר לכם, אני אומר לאשתי, אם אני רואה את המודל לפקוד, אני אומר, אל תעודי תימא עכשיו, זה לא כלכלי, קודם כל, זה לא משתלם, אומרת הגמרא, לעולם להיזהר בדמעה של אשתו, דמעתה של אשתו, למה דמעתה מצוין? תיזהרו לכם שלא... עכשיו, למה לא כתוב שהאישה תיזהר בדמעה של בעלה? היא לא צריכה להיזהר? בטח שהיא צריכה להיזהר. הגברים בוכים בלילה, בדרך כלל לא בוכים ביום. אז זה יותר קל, איך אומרים, להסתדר איתם. אבל אישה, כל דבר. שתראות התנועה הזאת, ישר תעשה הכל כדי שהיא לא תוריד דמעות. תעשה הכל. תגיד לה, אשתי, אני עושה מה שאת אומרת לי. אל תפקי, אל תוריד דמעות. למה? צריך להיזהר. צריך להיזהר בעונת אשתו. לא לצער אותה, שדמעתה מצויה. הדמעה הזאת זה אש. הדמעה זה אש. חרדות מדברים כאלה זה טוב. דמעה זה אש, צריך להיזהר.
לא לתת לאישה לבכות, לא לצייר יהודים, לא לצייר אנשים, לנסות לדקדק, להיות רגישות, רגישות כלפי... אבל מצד שני, בואו קצת נעודד. בואו קצת נעודד. נעודד. תדעו לכם. תדעו לכם, שדמעה יש לה שני צדדים. שני צדדים. מה זה פרחים? אש! זה טוב או לא טוב? אש זה טוב או לא טוב? תלוי מה אתה משתמש! אש, אתה יכול להאיר את העולם. אש, אתה יכול להתחמם בחורף. אבל אש, אתה גם יכול לשרוף את כל היערות הכרמל ולגרום למותם של עשרות אנשים. אש זה טוב או לא טוב? תלוי במה אתה משתמש. למה אתה משתמש בו? דמעה, יש לה כוח. אבל צריכים לדעת שכמו שהדמעה יש לה כוח להרוס, לדמעה יש כוח לתקן. שמעתם? לאה אימנו עליה השלום, היא יודעת שהזיווג שלה מן השמיים זה עשיו. עשיו אילה! זאת אומרת, זה העבריין הזה יהיה בעלי? זה עם האר לי שעושה רעשים בלילה? זה שהולך כמו איזה גנגסטר, הולך עם תיק של ג'יימס בונד, עושה פוזות? זה יהיה בעלי? הייתה מורידה דמעות. ועיני לאה, רכות. ולא רק היא הייתה בוכה, גם השפחה של הזלפה הייתה מזלפת דמעות. איך אני? אני אהיה האמה של הנוכל הזה, של שושו השואל, אני אהיה האמה שלו, אני אהיה השפחה שלו. לא קיבלה את זה. אבל רחל, היא יודעת שאת מי הולכת לקבל? את יעקב. תפארת, מידת האמת. בחיר האבות, איזה בעל הולך להיות לי, דלוקס, איזה בעל, גם חתיך, גם תלמיד חכם, מה יותר טוב מזה? לאה הייתה בוכה, הדמעות שלה מה היא זכתה? בזכות הדמעות שלה מה היא זכתה? היא זכתה לתת וינקר לאחותה רחל ולעקוף אותה בסיבוב. הדמעות, תראו מה זה, עם דמעות אתה יכול לעקוף אפילו את מי? את רחל אמנו עליה השלום. היא עקפה אותה גם בנישואין. התחתנה ראשונה, מי התחתנה ראשונה? זכתה להתחתן ראשונה, לאה. ולא רק שהיא זכתה להיות ראשונה, כמה שבטים משתוך 12 שבטים, כמה זכתה לאה? 6 שבטים. ולא רק 6 שבטים, אלא גם כהונה, לוויה, מלוכה. ממי יצא? יצא מלאה. מלך המשיח מאיפה? מלאה. הכל יוצא מלאה. אתם שומעים מה זה? ולא רק זה. היא גם זכתה להיקבר ליד בחיר האבות. ליד יעקב אבינו. היא זכתה להיות איתו ביחד במערת המכפלה. ביחד עם יצחק ורבקה, ביחד עם אברהם ושרה, ביחד עם אדם הראשון וחווה. ואיפה? איפה רחל בכל הסיפור הזה? רחל עלה מדרך. אתם שומעים מה זה? יש כוח לדמעה לשני הכיוונים. לשני הכיוונים, יוני, אתה שומע? לשני הכיוונים יש כוח לדמעה. צריך לדעת, לא לזלזל. אני... רחל אמנו, היא לא חשודה חס ושלום שהיא לא התפללה, שהיא לא ביקשה, ברור שכן. אבל כשאדם מבקש באמת מכל הלב, כמו לאה, שבכתה וביקשה באמת, אז זה האפקט, האפקט של הדמעה הזאת, תדעו לכם, אם אדם לא מקבל, זה אומר שהוא לא בכה מספיק. לפעמים הקדוש ברוך הוא דוחק אותנו לאיזה פינה בחיים, ואנחנו אומרים למה? ואנחנו לא מבינים שזה המציאות הכי טובה והכי יפה בעולם שאנחנו יכולנו לקבל. למה? כי ברגע שמתחקנו לפינה הזאת, עכשיו אנחנו יכולים באמת להתפלל. עכשיו באמת אנחנו יכולים לבקש. ועכשיו שבאמת נבקש גם נקבל. אבל לפני כן שהרגשנו, שיש לי את הכל, אומרים לנו חז"ל שהאבות והאימהות היו עקרות. כולם היו עקרים חוץ? ממי? חוץ מיצחק ויעקב. כולם היו עקרים, אברהם ואנשים, האימהות. למה? למה?
כן, אני אוכיח לך רק מהפסוק. אברהם, שהוא היה אברהם, היה אברהם. יפה מאוד. אברהם, אומר רש"י, לא מוליד, ואברהם מוליד. על כל פנים, רבותיי, תקשיבו טוב. תקשיבו טוב מה זה. חיסרון. חיסרון זה מעלה? מה אתם אומרים? חיסרון זה חיסרון או מעלה? מה אתם אומרים? חיסרון, אומר הרב שמחה כהן, כותב בספר שלו, שאם לא היה לנו חיסרונות, אז אנחנו היינו נשארים כל היום בבית, לא צריכים אף אחד. אם לא היה לנו חיסרון, לא היינו רוצים להתחתן. היה לך הכל. אם לא היה לנו חיסרון, לא היינו צריכים את הבורא. החיסרון שלנו בעצם זה מה שנותן לנו את הכוח, שמה? של קשר. להתקשר אחד עם השני. אם לא היינו צריכים אחד את השני, כל אחד היה סגור בבית שלו. אז נמצא שהחיסרון זה היתרון הכי גדול בעולם. ואדם לא מבין, למה כזה ברוך הוא בורא אותי חסר? למה אין לי את זה, ולמה אין לי פה, ולמה אין לי שם? כי אומר בורא עולם, ברגע שיהיה לך, איפה אני יהיה בתמונה? וישמן ישורון, ויבעת. הקדוש ברוך הוא רוצה את מה? את הקשר שלנו, את הקרבה שלנו. ברגע שנבקש, בסדר, נקבל. תמיד יהיה חסרונות אבל. תמיד יהיו חסרונות. אבל איך נקבל? ברגע שנגיע למתכון שהקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה בעצם? הקדוש ברוך הוא רוצה את הדמעות שלנו, את הבקשות שלנו, את האמונה של הדעת שרק הוא עוזר, רק הוא נותן, רק הוא משפיע. ברגע שניקח את זה למקום כזה, שנתקח את הדמעות שלנו ונבקש, ברגע שנבקש, אין מצב שלא נקבל. זה כוח של דמעה. עד כדי כך שחזם מספרים לנו על פנינה וחנה. שלפנינה היו ילדים, ולחנה לא היו ילדים. היו שתי נשואות לאלקנה, איש אחד. והנביא מספר לנו שחנה, היה לה צער מאוד מאוד גדול. אז פנינה מה הייתה עושה? הייתה מצערת את חנה. למה? כי פנינה ידעה את מה שאנחנו מדברים. פנינה ידעה שאם לחנה אין ילדים, זה אומר שהיא לא מספיק, לא שהיא לא מתפללת. לא מספיק... היא לא מספיק מתפללת. היא לא מספיק מבקשת. היא לא מספיק בחיסרון. צריך לדחוק אותה עוד יותר לפינה, כדי שהיא תרגיש את החיסרון בפנים עמוק, ואז כאשר היא תרגיש שאין, אין עוד כלום, רק בורא עולם, מפה אין יותר לאן לרדת, פה היא תקבל את הישועה שלה. לכן כשאדם מגיע לפינה הזאת, הוא צריך לסמוח. ברגע שאדם מגיע, די, איפה אפשרות לרדת? זהו, נכון, אי אפשר יותר לרדת. תבין, ברגע שאתה שם, אתה נמצא שם, זה מקום טוב. הקדוש ברוך הוא הוביל אותך לכאן כדי שמתוך, ממעמקים קראתיך השם. כדי שתגיע מתוך המעמקים, במקום, במקום איך אומרים, להסתגר בתוך עצמך וליפול לדיכאון, עד רבה, מפה תקום. מפה תבין, עכשיו תקרא להשם באמת. קרוב השם לכל קוראיו אשר יקראו באמת. אומר בורא עולם, אני שומע לכולם. אבל לכל מי שקורא לי, באמת, יש הרבה שקוראים לי. אבא, תעזור לי בפרנסה. אבא, אני רוצה שלום בית. ככה. הולך כזה בדרך. אבא, אני רוצה זה. מחייך, כולו מבסוט, שמח. איפה הקריאה באמת? זה חסר. שערי דמעה לא ננעלו. חנה בוכה, מורידה דמעות, וכאן זהו. הרי לא יכולה יותר. ברגע שהיא נשברה, שפנינה מצערת אותה, מראה לה את ה... את הכובע אדידס שהיא קונה לילד שלה, את הנעלי נייק, היא מראה לה, שכי, אני לא יודע מה, איזה סנדוויץ' להכין לילד בבוקר, מה את אומרת? טונה או חביתה? מה את אומרת? אני באמת לא יודעת, אני מאוד מתלבטת. הילד רוצה שאני אביא לו כדורגל בבוקר לתלמוד תורה, מה את אומרת? חנה לה, האם אני אשלח אותו עם כדורגל או שחשש שמה הוא יאבד את זה בתלמוד תורה? הייתה מצערת אותה. הייתה מצערת אותה, וחנה שומעת את הדברים האלו, והיא כבר לא מסוגלת. ואז חנה הולכת, וכל דיני תפילה למדנו בחנה. כמה פרטים אומרת הגמרא במסכת ברכות, כמה הלכות מרובות למדנו מאיפה? מחנה, מאותה תפילה. מאותה תפילה אמיתית, שהתפללה לבורא עולם, שייתן לה ילד. רק שפתיה נאות, קולה לא יישמע. אומרים לנו חז"ל מכאן שצריך לחתוך בשפתיים את התפילה. אומרים לנו חז"ל שאלי אומר לה, למה תשתקרי? מכאן ששיקור אסור בתפילה. כמה הלכות אומרים לנו חז"ל מהתפילה הזאת שהתפללה חנה מתוך ליבם לבורא עולם. וקיבלה או לא קיבלה? קיבלה. אבל מכאן אנחנו לומדים את שני היסודות שלמדנו כאן היום.
מצד אחד צריך להיזהר לא לצער, לא לצער את השני אפילו לשם שמיים, כפנינה ציערה התחנה לשם שמיים, אומרת הגמר בבבא בתרא. לשם שמיים התכוונה, ואף על פי כן קברה את כל הילדים שלה. פנינה קברה את כל הילדים שלה, ואומרים לנו חז"ל, למה? כי ציערה את חנה, ועל זה אומרים לנו חז"ל, שימו לב כמה סכנה, יש כמה כוח לדמעה להזיק לפנינה, ומצד שני, כמה זה עזר להטיב למי? לזה שמוריד את הדמעה. ברגע שחנה התפללה, ברגע שחנה הורידה דמעה בשביל עצמה, זכתה להביא לעולם את מי? את שמואל הנביא שהוא שקול, משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו. השם יתברך יזכה אותנו להתחזק בתורה, במצוות, במעשים טובים, נזכה יהי רצון להיות רגישים כלפי הזולת, לא לצער אף יהודי בעולם, לא לצער שום בריאה בעולם, ונזכה בזכות זה בקרוב, בקרוב, לראות משיח צדקנו, אמן ואמן.